בעלה. בקיצור, אז ההרצאה הזאת, בסופו של דבר אני מדברת על כל השינויים שקרו בעולם האופן סורס בגלל הסאסים וכל הדברים האלה, אבל גם דברים אחרים שהתפתחו בפלוס מינוס 20 שנה האחרונות מאז שכל הסיפור הזה התחיל, יותר נכון מאז שהתפוצץ כל הערב של אופן סורס. כמו שכבר נאמר פה בכל מיני הרצאות במהלך היום, במיוחד בקינות בבוקר, אופן סורס היום זה הבסיס לכל התוכנה של העולם פחות או יותר. אין חברה היום שלא משתמשת באופן סורס, כולל חברות שאנחנו מאוד מאוד אוהבים לשנוא, מייקרוסופט למשל ואורקל וכל מיני כאלה. אבל יש המון המון בעיות גם כל המודל של אופן סורס בגלל ההתפתחויות הטכנולוגיות שפשוט לא חשבו עליהן כשכתבו את הרישיונות. וזה פחות או יותר ההרצאה שאנחנו נדבר עליה היום. אז הדבר הראשון שצריך להגיד לפני הכל, אתם יודעים מה זה איינה? בדיוק, I am not a lawyer, בסדר? וכמו שהעורכי דין אוהבים להגיד, אין לראות בכל האמור לעיל משום ייעוץ משפטי או ייעוץ בכלל או אינדיקציה לזה שאני בכלל יודע מה אני מדבר או כל דבר מהסגנון, בסדר? שתדעו. ואגב, חתול הזה שאני מעלה, לא יודע. טוב, בואו נתחיל בלהסביר לך מה זה free software, כן? זאת אומרת, OSS, תכלס במקור, נקרא free software, יש כל מיני אנשים שעדיין מתעקשים לי כל זה free software, free as in free speech ולא as in free build, כמובן. מה זה אומר בתכלס? אז free... נכון. כי לא ברור מה קורה שם. כן, אני אגב מעדיף את המילה חירות, אם כבר מדברים על זה, אבל זה נושא. כן, אבל בכל אופן, זה עניין של העדפה. בכל אופן, מה זה אומר בתכלס? אז ה-Free Software Foundation הגדיר ארבעה חירויות בסיסיות, וכמובן שזה מדעי המחשב, אז הכל מתחיל מאפס, כי מה לעשות? ובתכלס יש לנו ארבע חירויות בסיסיות, שזה קודם כל החירות להריץ את התוכנה איפה שנרצה, בכל צורה שנרצה, כן? זאת אומרת, לא יכול להיות מצב שמישהו בא ואומר לי, אתה יודע מה, אתה לא יכול להשתמש בתוכנה הזו בשביל משחקי מחשב. למה? כי ככה. באופן מפתיע יש הרבה מאוד תוכנות שיש להן כל מיני מגבלות מוזרות כאלה. חירות 2, זכות לבוא וללמוד את התוכנה ולשנות אותה אם אני רוצה. להבין איך היא עובדת, בלי שצריך לעשות דברים מוזרים כמו reverse engineering, וגם לתקן אותה, לשנות אותה, לעשות לה פיצ'רים וכו' וכו' וכו'. וכמובן, לשחרר עותקים. אבל לא רק לשחרר עותקים של התוכנה שקיבלתי, אלא גם אם שיניתי אותה לשחרר את העותקים עם השינויים שלי. Redistribution בקיצור. כל זה אתם בהורות, אתם יכולים למצוא בגנו פילוסופי פייג', מה שרשים פה זה קיצור של מה שהם כתבו, כי אחרת זה נכנס על סלייד, אז אם אתם רוצים לדעת באמת מה כתוב שם, לכו תקראו את הדף. עוד שתי מושגים מאוד מאוד חשובים, קופירייט, בטח שמעת את המושג, נכון? מי יודע מה זה קופירייט? אוקיי, מישהו רוצה את זה, תגיד מה זה קופירייט? זה עובר בעברית? נכון. אז אם יצרתי משהו, ויצירה זה משהו שדורש איזשהו מאמץ מנטלי כדי לייצר אותו, כן, זה לא משהו שמכונה יצרה למשל, יש לי זכות שעוגנה בחוק לפני יותר מ-100 שנה בערך, וכל הזמן מעריכים את הזמן שלה. היום זה ברוב המדינות 70 שנה אחרי מות היוצר, אבל שוב תלוי מדינה. יש לי את הזכות להגביל את ההפצה שלה. אני יכול להחליט למי מותר, מי יכול להשתמש בה, איך יפיצו את זה, באיזה מדיומים, אני יכול לכתוב רישיונות, שבסופו של דבר אומרים איך מסדירים את ההפצה של הדברים האלה. בסופו של דבר זה הזכות לכתוב את הרישיון שאומר מה חוקי המשחק בהפצה של היצירה הזו. בתכלס, למה זה כל כך חשוב? כי בלי קופירייט אין רישיונות, ובפרט אין רישיונות קוד פתוח. זאת אומרת, באופן אירוני, לדעתי אירוני, אבל תכלס סוג של קאונטר אינטואיטיב, בשביל שיהיה GPL בכלל, צריך קופירייט, ולא סתם קופירייט, אלא קופירייט חזק מאוד. מה שמביא אותי לדבר על קופירייט. קוד סגור, אז בסדר. נכון. אבל גנו למשל, בשונה מאפאצ'י, צריך קופירייט יותר חזק כדי לאכוף אותו, כאילו GPL. בכל אופן, קופילפט, שזה בעצם החידוש הגדול של ריצ'רד סטולמן, ש-GPL זה תכלס הניסיון השני שלו לעשות את זה, זה בעצם רישיון מיוחד שהוא ויראלי. מה זאת אומרת ויראלי? אם ביססתי איזושהי עבודה על קוד שהוא מוגן ב-GPL, אז אני חייב לשחרר את העבודה הזו גם כן באותו רישיון. בסדר? זה מה שאומר בסופו של דבר copyleft. זה אומר שאני לא יכול לקחת משהו ואז לסגור אותו. אממה, זה רק בתנאי שאני שחררתי, הפצתי בעצם את התוצרים של העבודה. זאת אומרת, אם אני לקחתי קוד של MySQL ושיניתי אותו, ואני משתמש בתוך החברה שלי, אני לא חייב להפיץ את מה שעשיתי לאף אחד. אני יכול לשמור את זה סגור אצלי, והכל בסדר. מתי אני חייב להפיץ את השינויים חזרה לקהילה? אך ורק
אם אני מוכר עכשיו ביינריז של MySQL, או משחרר אותם באינטרנט, כן, אם אני מפיץ אותם. אם אני מפיץ את הביינריז של MySQL, אז אני צריך לשחרר את השינויים שלי. וזה מה שחשוב להבין פה. עכשיו, מכיוון שעורכי דין זה עורכי דין, אז הם כתבו כל מיני דברים כמו distribution ו-derived וכאלה דברים, ואז כמובן השאלה זה מה זה אומר derived, כן? מה זה בעצם אומר שינוי, ומה זה אומר distribution וכו' וכו' וכו', וזה לא כזה ברור לפעמים. אז derivative work, שזה מה שהרבה מאוד אנטרפרייזים מפחדים ממנו, למשל בעולם של GPL, הם מפחדים שאם הם ישתמשו באיזה library של GPL, אז כל העבודה שלהם תחשב derivative, ואז הם יצטרכו לשחרר את כל המוצר. אז אני אהיה קצת מסובך בשלב הזה. למה? כי יש כל מיני סוגים של derived work, כן? למשל, אנחנו יכולים לעשות מה שנקרא aggregation. אנחנו יכולים לארוז הרבה מאוד תוכנות על CD, זה משם הגיעו כל הדיסטרון של לינוקס, זה הפצה, והשאלה אם זה נחשב באמת derived work, אם זה נחשב תוצר של התוכנה ה-GPL-ית, או שזה משהו אחר לגמרי שלא מחייב אותנו לשחרר גם אותו ברישיון GPL. והתשובה היא שלפחות לגבי aggregation, יש הסכמה כללית שזה לא נחשב derived work. ולכן distribution יכול לקחת דברים שהם גם אפאצ'י וגם GPL, לשים אותם באותו CD ולשחרר והכל בסדר. זה נכון גם לגבי MySQL? אם עכשיו אני אעשה מוצר ו... רגע, נגיע לזה, לסלייד הבא. שאלה מצוינת. כן, אבל. כן. לעומת זאת, לשנות את הקוד, כן, זו הדוגמה הקיצונית השנייה, ברור לגמרי, לדעת כולם, שזה נחשב derived work. אם אני לקחתי קוד ושיניתי אותו, הוספתי לו דברים, לחלוטין זה נחשב derived work, ואני תמיד יהיה חייב לשחרר את זה תחת תנאים של GPL. לינקינג, לעומת זאת, נקרא הרבה יותר מסובך, אוקיי? שם יש הרבה מאוד ויכוחים. אז השאלה שתמיד כולם שואלים, במיוחד בכל מיני חברות שמתעסקות בלייצר תוכנה, זה אם אני עכשיו השתמשתי באיזושהי ספרייה או תוכנת GPL כדי לבנות מוצר יותר גדול, האם המוצר הגדול יותר יהיה גם כן GPL? אז אם השתמשתי בסטטיק ליברי, סטטיק לינקינג או ליברי, הטמעתי קוד, יש לי איזושהי ספרייה שמטמעת בתוך הביינרי, דברים כאלה, התשובה היא חד משמעית כן. אם השתמשתי בדיינמיק ליברי, שהיא הכרחית הפעולה של המוצר, שוב, התשובה היא חד משמעית כן. אוקיי. מה זה על השני? על זה? על ה-required? לא. כן, בדרך כלל. מגיע לזה. אני יודע, אני מגיע לזה. אתה צודק, אני צריך לכוכבית על שניהם. המקרה הקצת יותר ברור זה ה-optional dynamic library. זאת אומרת, אחד הטריקים שמשתמשים עליו המון בעולם הזה של תוכנה, זה להשתמש באיזושהי תוכנה GPL-ית, לעשות מול הדיינמיק לינקינג, ואז לספק איזשהו תחליף קנייני, אוקיי? ואז בעצם אני מספק את המוצר עם התחליף, עם הגרסה GPL-ית, ואני אומר, לא, זה לא required, הנה יש גרסה proprietary שאתה יכול להשתמש בה. אז זה לא חלק מהמוצר. לא, דיינמיק לינקינג ברנטיים. נכון. אז זה לא חלק הכרחי, ואז אני כאילו לא חייב לשחרר את המוצר שלי ב-GPL. בתכלס, זה מעמד כזה לא לגמרי ברור, זה מעולם לא נבחן בבית משפט הפרקטיקה הזאת. מי? מי זה? מעולה, אז אני אשמח לדעת מה התוצאות של זה. אז תיקון? זה נבחן בבית משפט ורגיימר ממש, וכולנו נחכה בקוצר רוח בתוצאות. התשובה היא שאנחנו עדיין לא יודעים מה זה, וזה גם נורא מבט למדינה. אממה, כמו שהעירו פה בצדק, יש כל מיני exceptions ברישיונות של GPL, למשל system libraries, class path של Java וכל מיני דברים כאלה, שהם exceptionים מאוד מאוד ספציפיים שמופיעים ברישיונות, גם נתונים זה גרסה 2 או 3 של GPL, כל רישיון והשטיקים שלו. לא. מי שכתב את ה... אתה מתכוון את הספרייה. כן. אז יש exceptions כלליים שמופיעים תמיד ברישיון של GPL, למשל system libraries, ואתה יכול להוסיף, אם אתה רוצה, exceptions נוספים. מה הופך ליברי לסיסטם ליברי? שאלה מצוינת, אנחנו לא נעלה עליה עכשיו, זה מופיע ב-GPL, אבל אני מעניין אותך לקרוא. בכל אופן, יש אבל דבר אחד שהוא יותר מעניין. מה קורה אם אני משתמש בנגיד MySQL דרך הרשת? האם אני צריך לשחרר את הקוד שלי? אז התשובה היא... כמו אפאצ'י... כן, או אפאצ'י או כל דבר אחר. התשובה היא חד משמעית לא. אני עושה לינקינג מול הקליינט ליברי, אבל לא מול הסרבר, ואת הסרבר אני לא חייב לשחרר, והסרבר בעצם הוא כבר לא חלק מהמוצר שלי, ואז אני צריך לשחרר את כל המוצר, אוקיי? לא משנה, כל ה-IPC למיניהם, פחות או יותר, יש מסכמה כללית שזה לא נחשב. שאלה? כן. אפשר לנצל את זה, בשביל אם אני רוצה להשתמש בלייברי, לכתוב סרבר, כן, ועושים את זה. שהוא יהיה GPL. כן.
עושים ראפינג מסביב לספריות לפעמים, כן. זה שיטה מוכרת וידועה, והם מנצלים אותה הרבה. רגע, בואו נעצור שנייה, ונגיד תודה לריצ'רד סטולמן, שנתן לנו את כל הטוב הזה, והתחיל את כל הסיפור הזה. אז תודה רבה, ריצ'רד. אוקיי, פאסט פורד לבערך 2007. החבר'ה של הפרי סאוס פורד פאונדיישן הבינו שיש להם בעיה קשה מאוד. מה הייתה הבעיה? עולם הטכנולוגיה השתנה, אנשים הפסיקו לשחרר תוכנות מקומפלות, הם הפסיקו למכור תוכנות מקומפלות, ועברו לספק את כל השירותים שתוכנה הייתה מספקת דרך הרשת. אתרי אינטרנט, סאסים למיניהם, API'ים. עכשיו, מה הבעיה? זוכרים שדיברנו על... קודם כל, כאילו, תבינו, היום אין לי אופיס על המחשב, זאת אומרת, אולי יש לי מותקן, אני לא יודע, כי אף פעם לא השתמשתי בו. אני אשתמש בגוגל דוקס. אני לא מתקין אופיס, כתוצאה מזה גם ליברה אופיס כבר לא מעניין אותי כל כך. Outlook, כנל, עברתי לג'ימייל, זמן. וכולי וכולי וכולי, אתם מבינים את הרעיון. עכשיו הבעיה שמרגע שעברנו כל הדברים האלה, כמובן אין distribution. אם אין הפצה של binaries, אוקיי? התנאי ב-GPL שמחייב אותך לשחרר את הסוס לעולם לא יתקיים. ואם התנאי ב-GPL שמחייב אותך לשחרר את הסוס לעולם לא יתקיים, בפרקטיקה זה אומר שאפשר עכשיו להשתמש ב-GPL כאילו על מחר, לשנות, לשפצר וזה, ולא חייבים להחזיר לקהילה שום דבר. וזו הבעיה שיש לנו היום. הייתה הבעיה מאוד מאוד קשה. כתוצאה מזה, משתמשים, שזה אנחנו, הפסדנו חלק גדול מהחירויות שיש לנו בקוד פתוח. אם בקוד פתוח, חלק מהחירויות שאני מרוויח, כן, זה למשל זה שאף ונדור לא שולט על הגורל שלי. אם מישהו מחר בבוקר מחליט להפסיק את הפיתוח של אופיס, I'm fucked up, כאילו. אין לי דרך עכשיו לתקן באגים, אין לי דרך עכשיו לקרוא את המסמכים שלי וכו'. אבל בליבר אופיס זה לא בעיה. מקסימום אני אשלם לאיזה מתכנת או שאני אכתוב את הפאצ'ים בעצמי. אוקיי? לעומת זאת, מה אני עושה עם גוגל דוקס? זה יותר גרוע. כי לא רק שהקוד אצלם, גם הדאטה שלי אצלם. ואנחנו תכף נדבר על זה. כל הסיפור הזה נודע בתור the SaaS loophole. היכולת שלי בעצם לנצל את הפרצה הזאת של לעבוד דרך הנטו ולא לשחרר שום דבר. וכמובן שה-Free Software Foundation לא טיפשים, מבינו שיש להם בעיה, אבל הם ניסו לסדר אותה. הם ניסו לסדר אותה באמצעות מה שידוע בתור AGPL. אוקיי? AGPL זה בגדול GPL קרסה 3 עם תוספת קטנה ומאוד ממזרית שאומרת שאם אתה משתמש בתוכנה דרך הרשת זה כן נחשב דיסטריביושן ובדיוק כמו בביינרי דיסטריביושן זה מפעיל את התנאי שאומר שחייבים לשחרר את השינויים שעשית בסורס כל למעשה את הסורס של מה שזה לא יש את המחזיק זאת אומרת, אם השתמשתי MySQL דרך הרשת ונניח שMySQL היה ברישיון AGPL ושיניתי את MySQL, אני חייב לשחרר את השינויים שלי חזרה לקהילה בסדר? אז הקוד של MySQL כבר באינטרנט. אבל תאורטית הייתי צריך לתת גם אותו, כן. עקרונית, כן. כאילו, זה לא infinitely contagious, כי זה לא מדביק את שאר הסטאק. זה לא אומר שאתה צריך לשחרר... כאילו, זה כן... זה לא הופך את שאר... זה לא הופך את שאר המוצר שלך ל-GPS. זה לא. בדיוק. בדיוק. זה לא שינה את ההגדרה של derivative work, זה כן שינה את ההגדרה של distribution. זה לא מדביק את שאר המוצר שלך. שזה גם אגב סוג של בעיה, כי בתכלס MySQL לא מעניין אותי כמו שמעניין אותי נגיד גוגל דוקס או פייסבוק. קודם כל, שתי בעיות עם AGPL. קודם כל הוא לא תפס. כמעט אף אחד לא משתמש בו. דבר שני, וזה הרבה יותר גרוע, אלא שכן משתמשים בו, משתמשים בו לרעה. סיבה היחידה היום כמעט להשתמש ב-AGPL, זה כדי לנצל את האופן סורס ולדפוק את היוזרים שלך. ואיך עושים את זה, אוקיי? אז יש חברה למשל בשם MongoDB שמייצרת דאטאבייס, שכולנו מכירים. ומה שהיא עושה זה דבר מאוד פשוט, היא משחררת את MongoDB בשני רישיונות, רישיון Enterprise, שהוא Commercial, ורישיון Open Source, שהוא AGPL. ואז מה קורה? אם אני מוריד את הקוד ברישיון AGPL, אני יכול להשתמש בקוד חינם, ונניח החלטתי לשפר אותו לפי התנאים של AGPL, אני חייב לשחרר את הקוד חזרה, את כל השינויים. ומי לוקח אותו? MongoDB, לוקחים אותו, ועושים אינטגרציה לתוך הברנד שלהם, ואז משחררים את המוצר עם השיפורים שלי וגם שיפורים אחרים שלהם, Commercial. אם הם רוצים אז כן, ואם הם רוצים אז לא. הם לא חייבים. לא חייבים. אתה הפצת את זה. אתה הפצת, אבל אתה חייב להפוך. זאת אומרת שיש להפוך בגרסה אינטרפרייז, להפוך יכול להיות... עם עוד דברים, פחות דברים. לא, יכול להיות כאילו מוטמע, אבל בגרסת אופן סורס... לא חייב. זה בסדר גמור שהם פותחים את הגרסה המסורית שלהם, כי העולם של דברים חדשים רוצים, פיצ'רים, הם ייקחו אותם מהמערכים אותה שלך. או שכן השני. שנייה, רגע, רגע. ולנהל, תחזק. יש עוד איזשהו למה הם יכולים לעשות את זה בכלל? כאילו, מה נותן להם את הזכות לעשות את זה? והתשובה היא קופירייט.
כי אם אתם זוכרים קופירייט, זה מה שנותן לי את הזכות להחליט באיזה רישיונות לשחרר ולשנות את הרישיונות, אוקיי? אחד הדברים שמונגו-דיבי מתעקשים עליהם, בדיוק בגלל הדברים האלה, זה שאם אתה תורם קוד למונגו-דיבי, אתה חייב לעשות re-assignment לקופירייט להם. כי אחרת הם לא יכולים לעשות את התרגיל הזה. ואם אתם זוכרים מהבוקר, דיברו על contributor license agreement, זה בדיוק מה שמאפשר את התרגיל המסריח הזה. יש כמה חברות שמתעסקות בפרקטיקה הזאת, זה עובד בשבילם מצוין. הטענה שלהם, ויכול להיות שהיא לגיטימית, אני לא אומר שלא, זה אם אתה משתמש מוצר שלנו, אתה תשלם, או בכסף, או בקוד. תבחר. יכול להיות שזה לגיטימי. לא יודע. אני לא חייב לתת להם את הקופירייט על הקוד שלי. אני יכול לשכן. עכשיו אני אסיפור. חלק מהתנאים של הרישיון שלהם, אמרתי, הם הוסיפו איזושהי פסקה, זה שאם אתה תורם קוד ל-MongoDB, אתה חייב לעשות re-assignment לקופירייט. אני כתבתי קוד עכשיו של... פיצפצתי גרסה של מונגו דיבי שאני משתמש לו פרויקט, ואני עכשיו בגלל ה-AGPL חייב לשחרר אותו, אני שם את זה בגיטאפ, וזהו, אני לא יכול להפסיק בזה. לא, אתה צריך לעשות re-assignment לקופירייט. אתה יכול, אתה לא יכול re-assignment לקופירייט, אבל זה אומר שהקוד שלך לא ייכנס למערכת, ואתה צריך לנדט, לא, אם זה לא מעניין אותי. אתה צריך לנדט, צריך לתחזק את הפוק שלך. לא משנה, אני חושב שזה, נניח שכל זה לא מעניין אותי. אם זה לא מעניין אותי. אני עכשיו רוצה לעמוד בחיים של ה-AGPL, לא רוצה שזה ייכנס לאפסטרים. אז זה קצת יותר גרוע מזה, כי מה שהם יכולים לעשות במצב כזה, הם יכולים להסתכל על הברנד שלך, ולקחת את הפאצ'ים האלה, ו... שנייה, ולעשות להם re-implementation אם הם רוצים. אבל יש לי copyright. יש לך copyright על מה שאתה כתב. אוקיי? אם הם עושים נזרים אימפלמנטציה, הקופירייט שלהם. הם יכולים להיות מושפעים מהרעיון, אבל שוב חטופים לאותם הבעיות של מה קורה פה? ואפשר לתפוס את המנדט שהקוד שלהם בטוח. אוקיי, שמישהו? לא, אם הם עושים את זה בגרסה, זה טוב. זה טוב שיש פה ויכוח עכשיו, כי אני בדיוק מסדר את זה. אוקיי. בוא נגיד, אם אתה טוען שם שחורי רשע, אז כנראה שכן. אני מצטער, אבל אני חייב לקטוע את הוויכוח הזה, כי אנשים רוצים להגיע הביתה. בשלום, אני מקווה. טוב, next. רק בשלום. כן. אז למה זה כל כך רע בשבילנו, מעבר לזה שיש כמה אנשים שמרוויחים? קודם כל, בגלל זה, כן? צד אחד, חברות SaaS מאוד מאוד אוהבות אופן סורס, כן? הן מבוססות על אופן סורס, אינפרסטרקצ'ר בסוף לא כל כך מעניין אותם, הם לא רוצים לכתוב את הקרנל מחדש, הם לא רוצים להשקיע הרבה כסף ולקנות Windows או Solaris או כל מיני דברים כאלה, הם רוצים לבנות סטאק ובזול, אם אפשר, אוקיי? הם לצורך העניין גם לא רוצים לקנות מרדת רישיונות, הם רוצים את סנטוס כי זה יותר זול, אוקיי? וזה לא מעניין אותם כל כך לתחזק את הדברים האלה. אז מבחינתם, אם יש קהילה שמתחזק, זה עוד יותר טוב בשבילה. אוקיי? מלוקות. מה זה? מלוקות של קוד פתוח. מלוקות של קוד פתוח בגדול, כן. זה גם טוב בגלל שאין להם ונדור לוקינג, ואין להם license fees וכו' וכו' וכו', והם יכולים להתאים את זה אם יש להם צרכים מיוחדים, וכמעט תמיד יש להם איזשהו צורך אחד מיוחד. בגלל זה למשל פייסבוק מחזיקים פורק משלהם של הדופ, וגוגל יש להם פורק משלהם של הקרנל. בסדר? אז זה למה זה טוב בשבילם. אבל, הם מלוקות. כי הם לא חייבים להחזיר. גוגל מחזירה את השינויים לקרנל רק כאשר היא רוצה. פייסבוק מעולם לא החזיר את השינויים שלה לדופ. ו... יש לנו גם שינויים לקרנל. זונות? ו... לא, אבל את זה אנחנו כן מחזירים, זה לא... כשבא לכם. תכף נדבר על זה. והם לא חייבים לעשות את זה לפי התנאים של ה-GPL. אף אחד לא יכול להכריח אותם. עכשיו, לפעמים כן מחזירים חזרה קוד, ויש איזה סיבות מאוד מאוד טובות, למשל PR ו-recruitment, היום זה דרייבר מאוד מאוד גדול ל-recruitment של מהנדסים, וכמובן הם רוצים upstream support כדי לא לתחזק את זה בעצמם. בדרך כלל זה לא מצוב ליבם. יש חברות יותר נחמדות, שכאלה שפחות, פייסבוק הם דווקא יחסית בסדר. לא רוצים שהחברות יעשו דברים מצוב ליבם, אני חושב שהם עשו את זה כי זה טוב, משתאם להם, או כי הם חייבות. אני איתך. מייקרוסופט זו דוגמה נהדרת. מייקרוסופט למשל, את הנטוורק סוויץ' שלהם באז'ור, הם ביססו לינוקס, ספציפית על דביאן אפילו, והם שחררו חלק מזה, הם שחררו את הטופ אוף, כאילו את התוכנת יוזר ספייס שמנהלת את הסוויץ', שנקראת סוניק, אבל הם לא שחררו את הכל. לא, הם לא שחררו את הכל. בדקתי אתמול, ולצערי הם עדיין לא שחררו את הכל. למה זה רע? כי זה אומר שגם יש לנו את סוניק, אנחנו לא יכולים לבנות את הסוויץ' קומפלט. אנחנו לא יודעים אם הם עשו איזה שהם שינויים בקרנל בשביל שהסוויץ' יעבוד יותר טוב, אנחנו לא יודעים איך הם עשו את האינטגרציה, אנחנו לא יודעים מה הקונפיגורציות רשת שהם השתמשו בהם, והדברים האלה יכולים להיות קריטיים כדי שנוכל לבנות את הסוויץ' הזה כמו שצריך. וזה מעצבן, אוקיי? כי למרות שהם שחררו את הכל, בפועל לא כל כך ברור שאפשר להשתמש בו. וזו דוגמה שאשכרה שחררו את הכל, כן? ברוב הדוגמאות פשוט לא משחררים. AGPL מחייב אותך...
לתת הוראות להשתמש בשינויים שלך? GPL בכלל מחייב אותך לתת הוראות לאיך להשתמש בקוד, איך לבנות אותו וכו'. נכון, טיבו איזה אישה. זהו, המקרה... אבל אוטו סקור. אז קצת, בגלל שבאמת עלו פה, דיברו עם חברות ספציפיות, אז יש כמה גישות שונות. בדברים האלה יש חברות כמו נטפליקס, שאומרות כל משהו לא קור ביזנס, אנחנו משחררים, כן? משחררים, אתה רוצה לתת כל הסטאק של נטפליקס מחדש, אתה יכול, עד כמובן החלק של הטלוויזיה. יש חברות שכמו פייסבוק, הדיפולט, זה וואלה, אני נוסה לשחרר, אבל אנחנו לא נתאמץ בשביל זה הרבה יותר מדי, זאת אומרת, כל משהו ספציפי לסטאק של פייסבוק, כל מה שהם רואים בו קור ביזנס, למשל, מנוע קונטיינרים, או כל דבר שפשוט... כאילו לא הגיעו לשחרר אותו, או כי זה יותר מדי ספציפי, או כי זה יותר מדי עבודה, פשוט לא ישחררו. ויש חברות כמו מייקרוסופט וגוגל שהן משחררות מסיבות אסטרטגיות, כדי לדפוק את המתחרה למשל, כדי להשתלט על איזשהו שוק שהם לא, שהם איבדו עיין ערך קוברנטס וכל מיני סיבות כאלה, דוטנט במקרה של מייקרוסופט, זה לא בדיפולט לשחרר אופן סורס, זה כשזה ברור שזה הולך להשתלם. הם לא עושים את זה בנפש חפצה, ויש את הקיצוניות המאוד מאוד, נקרא לזה, רעה, נגיד זה בעדינות, כמו, של אורקל, שזה אני אשחרר את הסורס קוד אם יצמידו אותי לקיר ויצמידו לי אקדח לרקה ויבטאו לי בביצים. ואז אני אשחרר את הקוד, וגם אז תחת מחאה ואני אטבע את כל העולם ואשתו. לא כל כך ברור לי מהבדל בין 2-3. אתה יודע מה זה העניין של דעה, אני מניח? אני חושב שיש הבדל. בקיצור, מה שמביא אותי לדבר על קריפלוויר, אגב, תיגעו איזה... זה לא כולם דרך אגב, כן? לא, לא, ברור, זה דוגמאות. לא, מה שהצגת קודם, יש עוד אחד. ש? זה הכל, כן, פתוח. הכל הכל פתוח? אני לא מכיר אף חברת סאס כזו, אני אגיד לך את האמת, ואני אשמח לשמוע דוגמאות. סאס, אולי... אני מדבר על זה. מה עם טראביס? טראביס לא שחררו הכל. רחוק מאוד, רחוק מאוד מזה. דוקר. בכל אופן, קריפלוויר. אז אגב, טיבויזיישן, קריפלוויר זה גם יותר מעניין. אתם יודעים מה זה קריפלוויר? זוכרים פעם, כן, למשל אופן קור, זוכרים פעם היה כל מיני תוכנות כאלה של אם אתה רוצה להשתמש ביותר מקור אחד, תכניס לייסנס, אם אתה רוצה להשתמש בממיר PDF ליותר מ-5 מגה, תכניס לייסנס, זה קריפלוויר. אתה מקבל תוכנה, אבל בלי כל הפיצ'רים. אז יש לנו דבר כזה גם באופן סורס, כן? זה היה מאוד פופולרי בקומרשל, היום יש לנו את זה גם באופן סורס. מה זה אופן סורס קריפלוויר? תוכנה שאי אפשר להשתמש בה בלי רכיבים קנייניים נוספים. או, יפה שביקשת דוגמה. יש שלוש דרכים קלות לקחת תוכנת אופן סורס ולהפוך אותה לקריפלוויר. דרך מספר אחת, להעביר חלק מהפיצ'רים לבק-אנד שאנחנו שולטים עליו, והוא לא בהכרח אופן סורס. למשל. דרך מספר שתיים, dependency על דאטה. ואו שהדאטה גדול מדי להחזיק אותו על המחשב שלך, או שהדאטה הוא proprietary, אי אפשר להשיג אותו בחוץ. דרך שלישית, dependency על hardware מאוד מאוד שיתוב. שוב, לא בשליטתך, לא open source, ואתה לא בהכרח יכול לעשות בו מה שאתה רוצה. היום ערך טיבוי זה. מה זה? 60 קודם אתה יכול להגיד לדוגמה לשלישית. כן. זה מה שאני חושב על החברה האלה. 60-70, בלחיים. נכון. סורס היה, זה מין, אבל... כן, יש לנו את זה גם היום לצערנו. כי אם NVIDIA היו עובדים ככה, אם NVIDIA מוצאים את כל הסטטוס תוכנה שלהם, לא open source, רואים את החלק מהם כרטיסים של אני הייתי מאוד שמח. נכון. תשמע, זה שאני... לינוס זה בעיה אחרת. אני יודע, זה שאני שמתי אותו זה בגלל שזה פשוט מצחיק. כאילו, הייתי עושה את זה בעצמי, אבל מצחיק. בכל אופן, אנדרואיד זו דוגמה נהדרת למה שאמרתם. אנדרואיד הוא אופן סורס בתיאוריה, אוקיי? בפרקטיקה, חלק מהפונקציונליות נמצאת בקלוסט סורס. חלק מהגוגל אפס הם קלוסט סורס. דוגמה נהדרת, גוגל מאפס. יש בייסבנד ודרייברים שהם לא אופן סורס, ואתם קריטיים. לא הבנתי? זה לא דרישה לאנדרואיד, אבל טלפון שאין בו פיצ'רים בסיסיים כמו דיילר. הדיילר אופן סורס. נכון, רגע, נגיע לזה, זה הסלייד הבא. טלפון שאין בו פיצ'רים בסיסיים זה כזה מה. בייסבנד דרייבר זה קריטיים לפעולה של אנדרואיד, והם לא תמיד אופן סורס, תלוי בטלפון. וכמובן כל מיני לוקדאונים של המניפקצ'רס, מה זה? זה גם קשור לרגולציה, אני אסתם לדוגמה, טיפיליק עכשיו היה סיפור עם זה שהם שחררו משהו שקשור לרדיו, ואז אפשר לגרום לו לעבוד מעבר למגבלות במדינה. כל הסיפור הזה הוא מבוא חוקי, אני מה זה לא נכנס לזה, כי בגלל שזה מבוא חוקי ואני לא עורך דין. אז אנדרואיד וגוגל אפס, חלק מהם באמת אופן סורס,
אוקיי? זאת אומרת, מאפס הוא לא, אבל יש הרבה שכן. וויס דיילר וזה, כל מיני דוגמאות נהדרות. אבל מה, גם הם לפעמים קריפלד. כי למשל, מה עושה לך וויס דיילר, כשמה שעושה את הוויס רקוגנישן הוא בקלאוד? איך אתה תפעיל אותו בדיוק? אתה לא יכול. מה עושה לך סינק, כשאין לך לאן לעשות סינק, אוקיי? קלנדר לעומת זאת הוא רק קריפלד חלקית, כן? כי אתה יכול לעשות אבנטים, אצלך בקלנדר, הם פשוט לא יסתכרנו לשום מקום, אוקיי? אז רק חלק מהפיצ'רים הלכו. גל אלו אותו כנה. פרוטוקול של מה? של וויס? של הוויס דיילר, דוגמה. לא. מה אתה אומר? אתה יודע, אתה יודע את ה-API, יש שם קפטציה. עוד שני סלאגים. בשביל המצוינת, מה שנקרא. עכשיו יש לנו בעיה נוספת, למי שייך הדאטה. דיברנו על סינק וקלנדר שמסכננים את הדאטה לקלאוד, ואז השאלה היא למי שייך הדאטה. שייך לכם? לא? כן? זה חתיכת בעיה, כי גם לא ברור שאפשר לעשות לייסנסים על דאטה תמיד. על דאטה אין בהכרח קופירייט. וזה out of scope, אבל ככה, דאטה הוא הרבה יותר בעייתי. יש גם חוקים של privacy על זה, אל תשאל. יש גם free data rights. שלא תמיד אפשר לעשות אותו במקרה של דאטה פרטי, וגם נורת על איזה דאטה, אבל זה out of scope. בקיצור, וויז זה מקרה מאוד מאוד מעניין, בדיוק, ונזכירו אותו כבר פה, נראה לי דעתי. למה הוא מעניין? וויז היה במקור open source, בטח ידעתם את זה. אוקיי, זה גם היה נושא של תביעות. זה התחיל בתור פרויקט שנקרא free map. זה עוד לפני פרימאפ? וואלה, את זה לא ידעתי. יפה. אז זה לא התחיל בתור פרימאפ, זה הפך להיות פרימאפ, אבל פרימאפ היה אופן סורס, והבקאנד היה פרופרייטרי. אז בכלל, אם זה טעון, אז בכלל. אז יותר טוב. תחמם, תחמם. בקיצור, אז הבקאנד היה פרופרייטרי, וכל הדאטה שנאסף לא היה שייך ליוזרים, הוא היה שייך לווייז. מה שאפשר להם אחר כך, להפוך את האפליקציה מגרסה 3 לקלוסט סורס ולהמשיך את השירות כאילו כלום. הסיבה שהם, לפי מה שהם טענו, הסיבה שהם... יש תיקון. וואו, יש שם היסטוריה. תקציר? הם התחילו לסגור את זה בחלקים, ואחד הסגירות נכון. של כוחי הדאטה זה שהם התחילו לעשות אפליקציה יותר יפה ויותר וכל נכון. זה, וטענו שהעיצוב של הממשק משתמש, הלוגים וכך וכל, הוא הפרופרייטר. הוא טריידמרק שלהם, קופירייט שלהם, כל עבר. ואז הם כאילו, הם צריך לראות גרסה של הסורס קוד, של גרסה 2, מה שהיה אז. נכון. ובלי כל הדברים שלהם, ואתה אפילו לא מתקפל, כאילו, בלי אסר. זה טוב שאתה מספר את זה, כי יש דוגמה בסלייד הבא. אבל... לא, אבל אני לא יודע אם זאת הייתה שמועה. לא, אתה ממש רוצה להתרצה, אתה נדע. הם טענו, אני לא יודע כמה זה היה נכון, שפשוט יש בעיה עם GPL באפסטור של אפל. זה נכון, אגב, אפל לא אוהב את GPL בכלל, אבל זה לדעתי רק גרסה 3 ולאו דווקא 2, אבל לא זוכר. כאילו, בגלל הווירליות שלו, הם אומרים שכאילו ברגע שהם מפיצים את זה, אז זה יכול להדביק את התוכנה שלהם. כן, כן. זה קל להגיד וקשה להראות בפועל, כי לכל דוגמה יש דוגמת נגד, כי הכל שם עושה זה שיושב שם בנם. פוליטיקה, כן. ומסכן על זה וזה אוהב, וזה בדיוק את הדבר הוא לא אוהב. anyway, אז טוב שדיברת על dependencies של דאטה באמת, כי אחד הטריקים האחרים לעשות דברים בסגנון הזה, זה באמת לקחת דאטה כמו הפונטים והתמונות וכל מיני דברים כאלה, ואותו לא משחרר, ואז יש לך אפליקציה, רק בלי UI למשל. עכשיו, מה עוזר לך אפליקציית אנדרואיד שאין לה UI? לא כל כך עוזר לך, נכון? זה מאוד נפוץ בווב, אגב, באופן מפתיע. הרבה מאוד ספריות JavaScript, שיש להן תלויות על CSS'ים ואימג'ים וכל מיני דברים כאלה, שלפעמים זמינים ברשת, אבל הם לא בהכרח איזה רישיון חופשי, אוקיי? דוגמאות, Angular, Google Charts וכל מיני כאלה. אז את Angular מישהו עשה איזה hack, קצת עבר על התנאים של הרישיון, ועשה גרסה שאפשר להוריד לאופליין. אבל עם אסטים שהם פרופרייטרי, ולכאורה אסור לך להוריד אותם. קצת בעייתי. Google Charts, ככל הידוע לי נכון היום, אין גרסה שהיא אופליין, וזה הרבה מאוד חומר פרופרייטרי, אז כנראה שלא תהיה לעולם. כן. פעם אחרונה, משתדל. לא, חופשי, חופשי, תרגיש חופשי. אם עכשיו אנחנו מדברים על אסטים בווב, כן. שהבראוזר עושה להם קאשינג, כן. אז אני פשוט מעביר את הקאש ביחד איתי, מפיץ את הקאש. דיבייטבל. ההפצה היא הבעייתית. זה החלק הבעייתי פה, וזה דיבייטבל. לא, דיבייטבל. יש בחוקי התחות גם, אני חוק סטויות שאין לתראיות, דוגמה מעולה לחוק סטויות יותר מודרני ואינטליגנטי, ואחד הרבה שומע שם איזה שותקים זמנים והוא מגדיר אותו. אתה אמרת חוק ישראלי אינטליגנטי? כן, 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 חוק סטויות okay. 2005 הוא מצוין. מגדיר מה זה נכסים זמניים, והוא מגדיר את זה בצורה טובה, והוא אומר שזה, יש לך אקזמפשן, וברגע שאתה הופך את זה להיות נכסים זמניים, וזה מתחיל להיות קבוע, אתה
מקבל את האקזמפשן ואז בנושא את זה. טוב, חבר'ה, אני תכף מסיים, אז תנו לי, שנייה. בקיצור, Machine Learning, זה עוד משהו שהתפתח בשנים האחרונות והפך את כל הסיפור הזה ממש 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 בעייתי. אגב, Voice Dialer. אז איך עושים Voice Recognition היום? Machine Learning. אף אחד לא כותב את הקוד שמזהה את, את הדיבור שלכם. גוגל לקחו פשוט דוגמיות קול של מלא מלא שפות, וזינו את זה למלא מלא מכונות שעושות Learning, והתוצאה של הסיפור הזה זה מודל שיודע לזהות Voice. המודל עצמו הוא proprietary. זאת אומרת, כן? גם היה לי את הקוד שלומד, ואין לי אותו. וגם אם היה לי את הקוד שמפעיל את המודל, אני עדיין לא יכול לעשות כלום. כי הדאטה שיצרה את המודל הוא פרופרייטרי, והמודל עצמו הוא פרופרייטרי. יש לי בעיה מה שדבר שאני יכול לדבר אמרת. לא הכוונה שאתה אמרת. כן. אם נכון, רואי כן. התחלת הדיון, כן, קופירייט, נכון. קופירייט, קופירייט יצירה. נכון, נכון. כשאני אומר דאטה שהוא פרופרייטרי ומודל שהוא פרופרייטרי, לא דווקא הכוונה שיש עליו קופירייט. הנקודה היא שאתה לא יכול להשיג את הדאטה. גוגל יתנו לך את הדאטה הזה בחיים, ואם אתה תסתכל, אתה תראה שיש להם רשיונות מאוד מאוד נאצים על המודלים שלהם, גם המודלים האלה הם באופליין, ובדרך כלל הם לא באופליין. יש סיבה למה voice recognition מבוצע דווקא בסרבר סייד ולא בקליינט סייד, אוקיי? ואת המודלים האלה גם בנוסף עולה המון כסף לייצר. לוקח המון המון שעות מכונה כדי לייצר אותם. ולכאורה, אם אני יכול לשים את האנשי מודל כזה בצורה שלא עושה את כברתי פשע, לדוגמה, הייתה לכאורה כן, לכאורה. אני יכול להפעיל אותו. לכאורה כן, אני לא עורך דין, כי צריך לברר את זה עם עורך דין, ואני די בטוח שגוגל יתבור לך את הצורה. ה-HTTPK, הסיפור של ה-HTTPK, יתפקד לך. יכול להיות, שוב, אמרתי לך, אני לא עורך דין. אבל כל הסיפור הזה של Machine Learning בפרקטיקה, מה שהוא אומר, זה שכבר לא כל כך ברור ההפרדה הזו בין קוד לדאטה. פונקציונלית הרבה פעמים, הפונקציונלית נמצאת בדאטה ולא בקוד, ועל קוד יש לנו open source, עם דאטה אנחנו עדיין לא יודעים להתמודד. עכשיו תזכרו שבדאטה יש גם בעיות של privacy למשל, זאת אומרת חלק מהדוגמיות קול שגוגל משתמשים בהן זה דוגמיות קול שמגיעות, תנחשו מאיפה? המכשירים שלכם. והדוגמים, ומה שמשתמשים להזין את המכונה שעושה image recognition זה מהתמונות שאתם מעלים. אתם הסכמתם לזה. אבל אי אפשר לשחרר את הדאטה בין השאר כי חוקר הגנת הפרטיות אוסרים על זה. לא, זה מודל שמבוסס עליהם. המודל, כן. אבל המודל שלהם, לא תמיכו אותו. זה אפריטטיבי, זה לא פרייבט. נכון. אין פרייבט אינפורמיישן ולא שחררו את המודל לעולם. בקיצור, you got a point, מאוד מאוד בעייתי. אפליקציות די טריפל בלי זה, זה מה יש. טוב, בואו נסכם את כל הסיפור. אני מקווה, לפחות אתה מצליח. בגוד. כן. החלק הטוב, סוף סוף יש לנו שימוש מאוד מאוד מסיבי בסאס בכל העולם. קיבלנו, פיינלי, את הלינוקס דסקטופ, קורא לו, אנדרואיד, אם אתם יכולים לקרוא לזה דסקטופ. יש לנו הרבה מאוד חברות שמממנות פיתוח באופן סורס, מעסיקות דבלפרים שתורמים קוד לאופן סורס במשרה מלאה והכל סבבה וזה מגניב. ויש לנו ביזנס מודל חדש שתומך אותי להמשך פיתוח של אופן סורס. אם עד עכשיו הדוגמה כמעט בלעדית למודל טוב שתומך בפיתוח אופן סורס זה הרדאט, וכמעט אף חברה אחרת לא הצליחה לעשות, לא הצליח לעשות מזה כסף, אז סוף סוף יש לנו עוד מודל שמכניס כסף לאופן סורס וזה נהדר. הרע! כולם יודעים מזה, אני מקווה. לארי אליסון, המנכ"ל של אורקל, טוב, אני לא אקלל פה, אקלל אחר כך. יש לנו... לא נראה לי שיש לך תמונה שלו מעל הבוטה. לא, יש לו. אז חברות סאס, רבות, פשוט עושות ליצ'ים לאופן סורס, וזה מאוד מאוד בעייתי. הרבה מאוד פרויקטים פשוט נהיו בלתי שמישים לחלוטין, או כי אפשר לקמפייל אותם כמו שצריך, או כי גם אם אתה מקמפייל אותם זה לא עוזר לך. ויש לנו בעיה חדשה ומאוד מאוד קשה בכל המודל הזה של אופן סורס, שנצטרך לפתור עם רישיונות או קהילה או אני לא יודע איך, נצטרך להתמודד עם זה מתישהו. וכמובן כל העניין של דיואל לייסנסינג, שזה האקים מכוערים מאוד מסוימים לכל המודל של אופן סורס. כן, ואתה למה מאוד משמח אותי מהסיפור הזה? שלא עושים איזה כסף. אתה יודע שאמזון עושים יותר כסף מהשיקו לא שרוע כאן? זה מאוד משעשע ומאוד מאוד כיף. כאילו מעשה, אתה יודע, בתור מישהו שאוהב לראות את זה. נכון. VTRFS. נכון. אני לא חושב ש-VTRFS שלהם, אבל אני לא זוכר. אני לא... שנייה, חבר'ה, סלייד אחרון. בקיצור, קודם כל תזכרו שאם אתם משתמשים בסאס, הפסדתם את כל החירויות שהיה לכם באופן סורס. אתם לא שולטים יותר כמעט על כלום, אתם לא יכולים לעשות redistribution, אתם לא יכולים לעשות reverse engineering, אתם לא יכולים להבין איך זה עובד, ואתם לא יכולים לעזור לעצמכם אם אתם רוצים. שיקול שלכם, אני משתמש המון בסאס כי זה נוח, אבל לפחות אני יודע שאיבדתי את החופש.
כל אחד שעשה את השיקול שלו. חברות סאס משחררות הרבה מאוד אופן סורסים, אבל בדרך כלל ספריות. אי אפשר לבנות את המוצר השלם רק מהדברים שהם משחררו, וזה כמעט תמיד המצב איתם. נטפליקס, שהם משחררים הכי הרבה דברים כמעט שאני מכיר, אוקיי? אי אפשר לבנות מחדש את נטפליקס עם מה שהם שחררו. כי הקור לא שם, המוצר לא שם. זה כמו שמישהו היה לשחרר לכם את ליברי אופיס, אבל בלי החלקים של ה-UI בקצה. זה כאילו זה נחמד, אבל זה לא באמת היה עוזר. אוקיי? מה? אותו דבר. כן, גם דוגמה נהדרת. וגם כשהם משחררים, הרבה פעמים זה כמעט בלתי אפשרי לגרום לכל העסק הזה לעבוד, כי הסטאק הזה מאוד מאוד אופיניונטד לאותה חברה שיצרה אותו והשתמשה. אין להם שום אינטרס לגרום לזה להיות קל להשתמש בזה מחוץ לאקוסיסטמה שלהם. ושוב, נטפליקס, דוגמה נהדרת. אתה רוצה להשתמש באקוסיסטמה של נטפליקס? זה רק כל או כלום. להשתמש מוצר אחד מהסטאק של נטפליקס, כמעט בלתי אפשרי. הם עושים טובה שהם משחררים את זה, יבוא אליהם כאילו... כתבתי באגלי, לא כתבתי בד, כן? כאילו, זאת הסיבה שאתה יכול להגיד שפייק פרום שלך. יש שאלה? אני חושב שלפחות על זה יהיו שאלה. כן. כן, אוטומטי למשל. אוטומטי, מה איתם? איפה אתכם בעיקרון משחררים הכל? שוב, אני לא מכיר את האוטומטי ספציפית ולא הסתכלתי. אני, כיוון שאני מכיר את איך שחברות סאס מתנהלות, אני אהיה מאוד מאוד בספק אם ישחררו הכל. אבל אני אשמח לבדוק ולהיווכח שאני טועה. ספציפית כל הבקאנד של ג'טפק הוא closed source. אז הנה, אני חושב שקיבלנו תשובה לשאלה. עוד מישהו? משהו? לא? אוקיי. אז תודה רבה ושבת שלום.